מה כתוב ולקחת מראשית כל פרי האדמה. ממה היו מביאים ביקורים? היו מביאים ביקורים משבעת המינים. שבעת המינים, ארץ חיטה וסעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זה שמן ודבש, חוץ מחיטה וסעורה. אז מביאים מפירות העץ, הכל פרי העץ. אז למה התורה אמרה ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך? למה פרי האדמה? תגיד מפרי העץ, ולקחת מראשית כל פרי העץ. מה אתה מביא? תמר, זיתים, רימונים, תאנים, ענבים? כך שואל מרן החידה. אז הוא מביא פירוש נפלא, מתוק מדבש. כתוב, רש"י מביא, מה זה ולקחת מראשית כל פרי האדמה? מה זה מראשית? אדם היה יורד לכרם, יורד לפרדס, והוא רואה רימון שהתחיל ככה, מתחיל לגדול. כורך עליו גמי, כורך עליו איזה חוט אדום, יודע, הנה זה הבכור, זה הרימון הראשון, אותו אני אצטרך להביא ביקורים. רואה תאנה שבקרה, גם כן, כורך עליה איזה גמי, כורך עליה משהו, זה לסימן. כשהוא כורך עליה גמי, זה עדיין בוסר. על הבוסר כתוב שמברכים בורא פרי האדמה, לא בורא פרי העץ. לכן כתוב, ולקחת מראשית כל פרי האדמה. זה עדיין פרי האדמה, זה לא פרי העץ. זה אבות. זה אבות. ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ואז הוא באת אל הכהן אשר יהיה בימים ההם, ותביא לפני הקדוש ברוך הוא. המדרש מביא בראשית, אחד מהפירושים שהמדרש מביא בראשית, זה בשביל ראשית. העולם נברא בשביל מצוות ביקורים. שעל מצוות ביקורים נאמר ראשית, ולקחת מראשית כל פרי האדמה. כל כך חביב בעיני הקדוש ברוך הוא, הכרת הטוב שאדם מכיר טובה לקדוש ברוך הוא. מראשית תיקח, תביא, מה שהכל נראה לבן אדם, זה העבודה שלי, זה הגיע כפיי, ולקחת מראשית כל פרי האדמה, ואת זה תביא לפני הקדוש ברוך הוא, תהיה רבונו של העולם, זה שלך, הנה, אני נותן לך. רבי יעקב אבו חצירא אומר, והיה כי תבוא אל הארץ, והיה זה לשון שמחה, והיה כי תבוא, והיה. באמת, פה בארץ שלנו, המסילת ישרים הביא בפרק הראשון, לא יימצא מי שירבה העולם לא הנאות ושלווה אמיתית. אחד מיני אלף, לא יימצא שירבה העולם לא הנאות ושלווה אמיתית. לך תמצא. אחד מיני אלף. אחד. כמיליארד. לא תמצא, על כל אלף אנשים, אולי גם לא תמצא. בן אדם אחד שיגיד לך, שמע, אני באמת מרוצה, מבסוט מהכל. גם בן אדם שהשיג והשיג והשיג ויש לו, גם הוא לא מרוצה. אני זוכר לפני כמה שנים, גיסי סיפר לי שאחד השכנים שלו, הוא היה גר בתל אביב, לפני החתונה, ההורים שלו גרים בתל אביב, אז הוא סיפר לי, היה לו שכן, הוא אמר לי, בעובר ושב יש לו מעל 8 מיליון. בעובר ושב, בחור צעיר, לא מבוגר. מה שהוא רוצה יש לו. קפץ מקומה 15 והתאבד. למה? אין לו שמחה, אין לו סיפוק. אבל יש לך הכל. אין לך כלום. 50 מיליון. אין לך כלום. כולו את הכבוד התאבד. והיה, אומר רבי יעקב אבו חצירא, תדע לך. פה בעולם הזה, מי שאין לו כל הזמן חושב, הוא צריך להשיג את מה שיש לו. מה שאין לו, אז הוא צריך שיהיה. וכשהוא כבר משיג ויש לו, אז הוא עדיין חסר לו, יש דברים שחסר לו והוא מרגיש שחסר, עדיין חסר, עדיין חסר. אז אין לו שמחה. השמחה האמיתית, הוא אומר, זה כשאדם יגיע אל הארץ, אל הנחלה שהקדוש ברוך הוא נותן לך, וירישת וישבת בה. ושמה, כשבן אדם מגיע למנוחה והנחלה, שמה הוא מגיע, זהו, פה יושב כאיבתיה, פה השמחה, שמה צדיקים יושבים, עטרותיהם בראשיהם, ונהנים מזיו השכינה. כאן, זה עולם חולף. אל תחשוב, אני מציב לעצמי את היעד, זהו, אני אהיה לי היעד הזה, אני כבר ארגיש, זהו, כבשתי, השגתי את המטרה, אני ארגיש סיפוק, אני שמח. אל תתאכזב, שלא תגיד שאתה תגיע לזה ותתאכזב. לא, לא, לא תגיע לזה, עדיין לא תרגיש את הסיפוק האמיתי. בהמשך הפרשה כתוב, בדרך אחד יצאו אליך, ובשבעה דרכים ינוסו לפניך.
זה הברכה, אחת מהברכות שהקדוש ברוך הוא מברך את עם ישראל. בדרך אחד יצאו אליך, בשבעה דרכים ינוסו. האויבים ינוסו, יברחו בשבעה דרכים. למה אנחנו אומרים דווקא בשבעה דרכים ינוסו לפניך? ואם היו נסים בדרך אחד לא מספיק? ואם נסים בשתי דרכים, בשמונה, תשע, שש, למה תפסו דווקא את המניין של שבע דרכים? ראיתי פירוש נפלא שאומר אותו הנכד של הבח. כתוב שקראנו את זה בפרשה הקודמת, כי השם אלוהיך מתהלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך קדוש. ולא יראה בך ערבה דבר ושב מאחריך. זאת אומרת שהתנאי שהקדוש ברוך הוא אומר שאם יהיה לנו אותו אז אנחנו נוכל לנצח במלחמה, והקדוש ברוך הוא ייתן לנו את האויבים, הנה, לתת אויביך לפניך, אנחנו נעשה עם האויבים מה שאנחנו רוצים, זה בתנאי והיה מחניך קדוש. איך מגיעים לקדושה? הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה יש כמה שלבים. תורה מביאה לידי זהירות, זהירות מביאה לידי זריזות, זריזות מביאה לידי נקיות, פרישות, טהרה וקדושה. זה שבע מדרגות. ואומר המסילת ישרים, אומר המהרש"א שמה במסכת עבודה זרה, תדע לך, אי אפשר לקפוץ. אין איזה מעלית שפתאום מגיעים לקדושה. פתאום יום אחד תלבש איזה לבוש של בבא, תגיד אני כבר קדוש עליון. יש תורה, זהירות, זריזות, לך לפי השלבים. אתה הולך לפי השלבים, תגיע לקדושה. אז ממילא יוצא שאם עם ישראל הקדוש ברוך הוא מברך אותם שהם ינוסו לפניך, האויבים ינוסו מלפנינו, אם הגענו לברכה הזאת, סימנו שאנחנו הגענו למעלה של הקדושה. אם הגענו לדרגה של הקדושה, זאת אומרת שעברנו שבעה שלבים. אז לכן, בדרך אחד יצאו אליך, בשבעה דרכים ינוסו לפניך. בגלל שאנחנו התעסקנו פה בשבע מדרגות, בשבעה שלבים האלו של הקדושה. הגמרא אומרת שמה, תורה מביאה לידי זהירות. וזה דבר גדול שאדם ידע. אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. אין אפשרות לאדם להיות שומר תורה ומצוות. אפילו לעשות מעשים שבעיניו נראים מעשים טובים, תדע לך, האם המעשים הטובים שאתה חושב, או עלול לקבל את זה בדיוק הפוך. סיפר לי לפני כמה שבועות איזה יהודי אחד, אומר לי, תשמע, אני קיבלתי על עצמי לעשות חסד. יש איזו משפחה, אני ממש, יש להם מישהו מאושפז בבית חולים, אז הוא אמר, אני כל ליל שבת נוסע לבית חולים, ליל שבת נוסע לבית חולים, אומר להם, תיסעו עכשיו, כל השבת יהיו חופשיים. אני שומר עליו פה בבית חולים. אחרי שבת או למחרת, אחרי צהריים, חוזר בחזרה לבית. אז הוא בעצמו אומר לי, כן, אני יודע שזה חשבון עם אלוקים, שאני מחלל שבת. אדוני, מה ההפסד מהשכר? נכון שאתה רוצה לעשות טוב, ואת ההחלפות האלה תעשה ביום חמישי בלילה, ביום רביעי בלילה. למה דווקא בליל שבת? יום שישי. מי יתיר לך בליל שבת לנסוע? לנסוע בשבת זה רק פיקוח נפש. אם זה לא פיקוח נפש, גם אם זה מצווה גדולה של חסד, לא נוסעים בשבת. אסור לנסוע בשבת. אין מה לעשות. אז הנה אתה רואה, יש פעמים בן אדם רוצה לעשות משהו טוב, אבל אין לך תורה. תורה מביאה לידי זהירות. זהירות מביאה לידי זריזות. השלב הראשון זה תורה. אם אין תורה, אין בור ירחת. לא עם הארץ חסיד. כמו שהבן ישחיים מספר, היה איזה עם הארץ אחד, שבת אחת, ראה שבבית מולו, הוא היה גר בבית מולו ברחוב, היה גר שם הרב, ראה פתאום עשן יצא מהבית של הרב, שבת, 10-11 בבוקר, היה יום גשום, סוער, לקח מהר את המטריה שלו, עבר את הכביש, דופק בבית של הרב, כבוד הרב, חילול שבת, אני רואה פה יש דולקת, אמר לו הרב, תרגע חביבי, תרגע. קודם כל אתה מדבר עלינו על חילול שבת, אתה קודם כל אני רואה שהוצאת מטריה. אז יש לך כאן מטריה שאתה פותח אוהל בשבת, אחר כך הוצאת מרשות היחיד לרשות הרבים את המטריה, שמר רשות הרבים הכנסת לרשות היחיד, בטח אתה תחזיר את זה בחזרה, מטלטל, מעביר 400 ברשות הרבים, כל זה בשביל מה? בשביל להגיד לנו שיש עשן, שאנחנו הדלקנו אש, יש פה יולדת. אנחנו חייבים פיקוח נפש, צריכים לחלל שבת, זה מצווה לחלל שבת. אז תראה, אין בור ירא חטא. לכן הגמרא אומרת, למדנו את זה אצלנו, אם ראית עם הארץ חסיד, אל תגור בשכונתו. למה הוא ישגיע לך את השכל עם כל מיני חומרות וקשקושים? את העיקר הוא מניח ועושה את התפל. זה דבר ראשון, תורה מביאה לידי זהירות. אחרי התורה, אתה יכול, אנחנו אומרים, השיבנו אבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך,
אנחנו חותמים ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. אז אם זה ברכה שברוך אתה השם הרוצה בתשובה, אז מה הכנסת פה עכשיו השבנו אבינו לתורתך? איך זה נכנס? מה זה ברכות התורה פה עכשיו? תגיד ישר, קרבנו מלכנו לעבודתך, החזירנו בתשובה שלו לפניך, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. הוא לא אומר ככה, אמר קודם כל השבנו אבינו לתורתך. תדע לך שבשביל לחזור בתשובה צריך קודם כל שיהיה השבנו אבינו לתורתך. יהיה לך תורה, יהיה לך גם קרבנו מלכנו לעבודתך, יהיה לך רוצה בתשובה. לפני כן אין אפשרות, אתה לא יכול לעשות גזור העתק הדבק. תגיד טוב, אני כל מה שהוא עושה אני גם יעשה. אין, זה לא זה. זה הדבר הראשון שאדם צריך לדעת. קבלה שאדם מקבל, אני תמיד אומר את זה לפני ראש השנה, כי אני שמעתי את זה, הרב עובדיה זכר צדיק לברכה, היה מדבר על זה לפני ראש השנה. אז הוא אומר, קבלה שאדם יקבל לפני ראש השנה, זה שאדם יחזק את עצמו בלימוד. מי שקובע עיתים לתורה, יחזק את הקביעות העיתים. מי שלא, אז ידרבן את עצמו. בלי זה, תדע לך, בן אדם יכול לעשות מעשים, הוא חושב שזה טוב וזה לא טוב. והנה הוא לומד, חכם תראה, הנה מעכשיו אילך, אני יכול לשפר, אני יכול, אני לומד. אבל אם הוא לא לומד, אז הוא, אז הרב עובדיה, אני זוכר, תמיד היה אומר, בן אדם שיש לו את הקביעות העיתים לתורה, עוד מהדהד באוזניי, התמונה עוד חי לי מול העיניים, איך שהרב עובדיה היה יושב, והיה אומר, מגיע למעלה בראש השנה, יש מלאכים שמלמדים זכות, ויש מלאכים שמלמדים חובה, וכל בין אלה לזכות ואלה לחובה. הוא אומר, פתאום, המלאך הקטגור רוצה לפתוח את הפה, בא קם כנגדו איזה מלאך אחד של לימוד תורה, הוא אומר, מלאך של לימוד תורה הוא המלאך הכי חזק שבא על כולם, הוא גומר על כולם, הוא רק רואה אותו שותק ופחד, תלך מפה עכשיו. הוא אומר, בן אדם שיש לו את הזכות הזאת של קביעות העיתים לתורה, אז הוא מחוסה שם למעלה, הוא מעל הכל, יש עוד הרבה מצוות, אבל קביעות העיתים זה משהו חזק מאוד. האדם שבא עם משקל כזה כבד לראש השנה, אז הוא מלמד על עצמו, הוא בא לעצמו עם הרבה עורכי דינים טובים, עם סנגורים טובים. זה קבלה שאדם יקבל על עצמו לפני ראש השנה, לחזק את הדבר הזה. רבי חיים ויטל, בהקדמה לשער המצוות, כותב על הפרשה שלנו. בסוף הפרשה כתוב, בסוף פרשת התוכחה, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. זאת אומרת שכל הכללות והתוכחות האלו, זה רק בגלל שלא עבדנו את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובטוב לבב. זה בסוכות, לא? אז הוא מביא, סוכות זה החג, זה החג שאנחנו צריכים לשמוח. אבל הוא מביא לשון כזאת. גם דע, אומר המערכו, כי העושה מצווה, אין מספיק לו במה שיעשה אותם. עשית מצווה? זה לא מספיק שאתה עושה. שהרי מצינו בדברי רבותינו שאמרו, כל העושה מצווה אחת, מטיבין לו ומעריכים לו ימיו, וכיוצא בזה אמרו כל המקיים מצווה פלונית יש לו כך וכך, והנה ראינו כמה וכמה מצוות שעושים בני אדם ואינם מתקיימים דברי רבותינו חס ושלום בעניין גודל שכרם אפילו בעולם הזה. אבל השורש שהכל נשען עליו זה לשון מערכו, שבעשיית המצווה אל יחשוב שהיא עליו כמסע וממהר להסירה מעליו. טוב, צריך להניח תפילין, יאללה תן לי רק להניח וללכת. אבל יחשוב בשכלו כאילו בעשותו אותה המצווה ירוויח 1,000 דינרי זהב. אם היו אומרים לך עכשיו, תשמע, תניח תפילין, תקבל 5,000,000 שקל. איך היית עושה את זה? וואי, איזה יופי. רגע, אבל יש לי דקות נוספות, אם אני מניח עוד, אתה המונה עוד, ממשיך לעבוד? ויהיה שמח בעשותו אותה המצווה בשמחה שאין לה קץ מלב ומנפש ובחשק גדול, כאילו ממש בפועל נותנים לו 1,000 דינרי זהב. אם יעשה אותה המצווה. וזה סוד הפסוק, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב. וזה יורה עליות אמונת ביטחונו בבורא יתברך בתכלית האחרון, יותר משאם היה השכר מזומן לפניו בפועל. עכשיו תראו את המילים שהוא אומר, וכפי גודל שמחתו באמת ובטוב לבב הפנימי, כך יזכה לקבל אור עליון. ואם יתמיד בזה, שמע חי, ואם יתמיד בזה, שהוא ישמח במעשה המצווה שהוא עושה, אין ספק שישרה עליו רוח הקודש. אין ספק. בן אדם שישמח במעשה המצווה שהוא עושה, מה ערכו? רבי חיים ויטל. אין ספק שישרה עליו רוח הקודש. והעניין זה נוהג בקיום כל המצוות כולם. בין בעת שעוסק בתורה, שיהיה בחשק גדול נמרץ והתלהבות עצום,
כאילו עומד לפני המלך ומשרת לפניו בחשק גדול, למצוא חן בעיניו, לקבל ממנו מעלה יתרה וגדולה. אומר שכל מה שזכה רבנו הארי, ההשגות שהוא השיג, זה בגלל שהיה שמח בעסק המצוות. כשהיה עושה איזה מצווה, וואי, זכינו לקיים איזה מצווה. תראו, בספר יסוד ושורש העבודה, הוא היה בזמן הגאון מווילנה, וכולו תוכו רצוף אהבה ויראת שמיים, והוא על כל דבר שם כותב, התמלאתי בשמחה עצומה. הנחתי תפילין, התמלאתי בשמחה עצומה. הנחתי איזה משהו. כל דבר הוא מכניס, כמה הוא היה שמח בעשיית המצוות. יש לנו עוד מעט שופר, מצוות שופר. כמה יש לנו מצווה כזאת, בן אדם לא משקיע על המצווה הזאת שקל. כלום הוא לא משקיע, שום דבר. אצל האשכנזים, אז יש מה שנקרא שליח ציבור גלט. זאת אומרת שמשתתפים בתשלום לשלם לשליח ציבור. גלט. גלט. מוני. בן אדם מקבל, השליח ציבור מקבל, אבל זה לא קופת בית הכנסת. כל אחד מהציבור, נגיד, הם כותבים את זה מראש. אומרים, כל אחד שרוצה להשתתף בסכום של השליח ציבור, ייתן 50 שקל. כל מתפלל 50 שקל לשליח ציבור, וזה הולך. אצלם יש את זה שהשליח ציבור יקבל. אצלנו, התוקע, אתה משלם משהו לתוקע, כלום אתה לא משקיע. אבל אתה מקיים מצוות עשה מהתורה. מצוות עשה שהשכר שלה לא יסולה בפז. אמר לי מור אבי, אמר לי יום אחד, חזר הבית עייף. והוא רעב, הוא לא אוכל צהריים, אז הוא אוכל בלילה. הוא בא לאכול, אז הוא ככה אומר, אין לי כוח עכשיו לאכול לחם, נצטרך אחר כך לברך ברכת המזון. אין לי כוח. טוב, נחפש משהו אחר, לנשנש. הוא אומר, תפסתי את עצמי. מה זה אין לי כוח לברך ברכת המזון? ברכת המזון זה דאורייתא. מה, ככה אתה מחליק? טוב, אין לי כוח לעשות את זה. הוא אומר, ישבתי, הכרחתי את עצמי, הכנתי לי איזה משהו לאכול. הוא אומר, אחר כך לבשתי כובע וחליפה. הוא אומר, ניגשתי לברכת המזון. אומר לי, איזה ברכת המזון הייתה לי? אף פעם לא הייתה לי ברכת המזון כזאת. איזה התעוררות, הרווחתי. ניגשתי, מה זה? אני מסתכל על המצווה כאילו אני מרוויח, לא כאילו, אוף, אין לי כוח לעשות את זה. אני מרוויח את זה. הרב גרוסמן סיפר של מגדל העמק, אומר שהוא, באחת הנסיעות שלו היה בלוס אנג'לס, והוא פגש שם יהודי רחוק מתורה ומצוות, יהודי אשכנזי כרחוק מזרח ממערב. עד כדי כך, אומר אפילו שמע ישראל, הוא לא ידע להגיד את הפסוק, שמע ישראל, כסדר הוא לא יודע. אומר אבל את הפסוק תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, זהו היה שגור לו על הלשון, היה אומר אותו טוב ככה. אז הוא שאל אותו, תגיד לי איך אתה יודע את הפסוק הזה? אז הוא אמר לו, אני הייתי במחנות, אצל הרשעים הארורים, אצל הנאצים. אומר, היינו שם במחנות כפייה. ימים היו עובדים שם, ימים ולילות, צעדות המוות, השם ישמור, מי שקרא וישמע על... ימים היו נותנים להם, ללכת, שלושה ימים, בלי לשתות, כלום. מי שנופל, נופל, לא מרימים אותו בכלל. והם הולכים, קילומטרים הולכים. עובדים בעבודות מסע קשות. הוא אומר, ושם במחנה היה נמצא האדמור מצאנז, זכר צדיק לברכה, שעלה פה לארץ, היה בנתניה. היה איש אלוקים קדוש. הוא דמוצל מאש, הוא איבד את אשתו ו-11 הילדים, הוא איבד שם בשואה, עלה לפה לארץ, והקים את המשפחה שלו מחדש. התחתן עוד הפעם, והקים את כל קריית צאנז בנתניה, את בית חולים לניאדו הוא הקים, בית חולים פרטי הוא הקים. אמר הנקמה המתוקה שלו בנאצים, זה שהוא יפתח מקום שמרפאים שם חולים יהודים. הנאצים עשו את היהודים חולים. אני אעשה משהו לרפות אותם. זה הנקמה שלו, הקים את בית חולים לניאדו, הקים את מפעל השס, משהו אדיר. היה גאון עולם. הוא היה, שמעתי את זה מרב אשר וייס, רב אשר וייס היה תלמיד שלו. אז הוא סיפר, היהודי הזה, הוא, אתה רואה כפשוטו ממש שהתורה מחיה אותו. הוא היה בעל איסורים, הוא היה מסובב בחולאים. היו פעמים שהוא היה קושר את המצח שלו, קושר את הראש שלו מרוב כאבי ראש. נוטל משככי כאבים, שום דבר לא היה עוזר לו. הוא אומר שכשהוא היה ניגש, נכנס לשיעור, הוא היה שוכח מהכל. נכנס לשיעור, ומתחיל עם הסברות והלימוד, הלימוד היה מחיה אותו, שוכח מהכל. אז הוא סיפר שפעם אחת הוא קבע פגישה עם יהודי, יהודי עמיד, יהודי עשיר, והיהודי הרבה ביקש מאותו יהודי, אמר לו, תשמע, בדרך כלל האחמים, אתה קובע איתם שעה, הם תמיד יגיעו חצי שעה, שלושת רבעי שעה מאוחר יותר.
אז הוא אמר לו, אני מסכם איתך על שעה 9. סיכמנו 9, תבוא ב-9. אז המשבק, המשמש, העביר את זה לעשיר, תשמע, הרבי ביקש לדייק. קבעו 9. העשיר הגיע ב-9. לשם שינוי, הרבי ביקש, צריכים להגיע. הגיע בשעה 9, והרבי בשיעור. ברבע ל-10 הרבי יצא. אז העשיר בא בטענה עכשיו לרבי. ואלה, אם הרבי לא היה אומר כלום, הרבי מאחר, גם אני מאחר, פיטים. אבל אם הרבי ביקש לבוא ב-9, ובאתי ב-9, אז למה הרבי איחר? אז הוא אמר לו, תשמע, אני מהבוקר עם כאבי ראש איומים ונוראים. את כל סוגי משככי הכאבים לקחתי וזה לא עזר לי. קשרתי את הראש, כלום לא עזר. הייתי מוכרח, הדבר היחיד שירגיע לי את הכאבי ראש זה שאני אכנס לשיעור. אז בשביל שהראש לא יתפוצץ בכאבים, נכנסתי לשיעור 3/4 שעה להירגע קצת. בשיעור זה נרגע לי. ואז הוא יכול לצאת, זה קצת הפוגת ביניים. אמר לו אותו יהודי, זה היה קצת לקבל מושגים על הרב מצאן. אמר לו אותו יהודי, לרב גרוסמן, כשאני הייתי שם במחנות, אז שמעתי את הרבי כל הזמן שהוא היה עם כל הקושי והיה מקבל מכות מהרשעים הארורים. תמיד הוא היה אומר, היה תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. תחת אומר, הפסוק הזה נכנס לי לראש יותר משמע ישראל. זה הדבר שאדם צריך לדעת. זכינו, ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו. יש לנו כל כך הרבה, אנחנו מסובבים במצוות. מסובבים. אין לנו קנה מידה לתפוס את השכר ואת גודל יקר הערך. אחרי 120, בן אדם הגיע למעלה, יגיד, וואי, חבל שלא מיליתי יותר. עכשיו אנחנו יכולים להשיג, עכשיו אנחנו יכולים לקחת עוד. יש לנו עוד אפשרות, עוד שנת תשע"ח, עוד לא נגמרה, אפשר להאזן, אפשר עוד לתפוס, כמה שבן אדם לפעמים לא מעריך את המצוות שלו, אבל כתוב שלעולם יראה אדם עצמו, חציו זכאי, חציו חייב. גם אם המצווה שלך שווה כמו גרגיר סומסום אחד, אבל לו יצויר שבמשקל המאזניים שלך יש בדיוק כמו שק של סומסום פה, שק של סומסום פה, שווה בשווה. כשאתה תוסיף גרגיר סומסום למשקל של הזכויות, גם אם זה גרגיר, זה כבר, זהו, יש פה גרגיר אחד יותר, הוא כבר מטה טיפה את כף המאזניים, נכון? לא בהרבה, אבל הוא טיפה איתה. אלא אנחנו יכולים להטות, עדיין יש לנו את האפשרות, לנו עוד שבוע וקצת, לפני ראש השנה, עדיין יכולים לקבל חיזוקים, עדיין יכולים לקבל הרבה דברים טובים, לשלוח סנגורים למעלה לקראת השנה החדשה שתבוא עלינו ועל כל עם ישראל לטובה ולברכה. ונזכה בעזרת השם לשנה טובה ומבורכת, לכתיבה ולחתימה טובה, שתהיה בעזרת השם שנה של גאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא.